בית פלסטין בזכות עצמה. יורם בילור והצלם גיא טפירה, שעודה ברמאללה. ברטושקה. במשרד שלום במרכז רמאללה מנהלת עורך ילדים פדווה ברגותי, אשתו של מרואן ברגותי, ביחד עם קובץ פעילים את המערכה לשחרור בעלה. הבוקר פופולר ושמע את דבריו של מי שהיה שר הביטחון הישראלי בתוכניתו של רזי ארבל. אבו מאזן חושב שהאחרון של הדיבור הפלסטיני שהתקבל מהכלא, אין לו בעיה של שחרור שם שנים. מתחריות כי אין לו חושבים פוליטיקאים בכל העולם, אז למה ש... ברטושקה, בוא. פדווה ברגותי כבר פוליטיקאית מנוסה, לא נופלת בפח ומכחישה פחות... זה צפצף. צף, אתה עושה שלום. תעשה שלום, אתה לא רואה את המצלמה? מה שגילה בנימין בן אליעזר, היה דודי כבר שנים, רוב הפלסטינים בשטחים ובעולם הערבי.